לפתוח דיון בנושאים ובאתגרים המרכזיים של כל הבעיות שאנחנו העלינו, ואולי ולתת גם רבע שעה לשאלות, אבל אנחנו פחות עכשיו, ואני חושב שהרבע שעה הזה יהיה יותר עשיר. אז הייתי רוצה קודם כל לתת את הרשות לפרופסור רפי ישראלי, שאתה ראשון פה. פרופסור רפי ישראלי הוא פרופסור לאסלאם ולמזרח אסיה באוניברסיטה העברית. הוא כתב המון ספרים, אני אצטט כמה מהם, האחרון, The Death Camps of Croatia, The Islamic Spring, The Oslo Idea, The Euphoria of Failure, The Blood Libel and Its Derivatives, והוא כתב ארבע ספרים בעניין האסלאם במערב, באירופה, הקשורים לבעיה של המזרח התיכון. בבקשה. שלום. מוריי ורבותיי, שארית הפליטה ממה שהיה היום הגדול הזה, הגדול והגדוש הזה. אני אגיד כמה הערות על תהליך העלייה והקליטה, אולי גם קצת מחוויות אישיות, כי גם אני עברתי את התהליך הזה לפני הרבה שנים, אבל חוויתי אותו. ואני חושב שבמקום רק לדבר על היבט אחר שלו, למשל בעיות העלייה, מדוע יהודים עקרו ובאו ממרוקו, וכמו ששמעתם קודם, זו הייתה הקהילה הגדולה ביותר מבין כל ארצות האסלאם. בשיא זה התקרב ל-300,000 יהודים במרוקו, קהילה ענקית, ולא רק לדעת את השורשים או את המניעים של העלייה הגדולה הזאת, אלא גם להיות מה קרה לה בארץ. ואולי כדאי להתחיל מהסוף. והסוף הוא הקליטה בארץ. ואני מבקש להדגיש את השונות הגדולה שאתם שומעים בין שתי קצוות, כאשר יהודי מרוקו מדברים על עלייתם וקליטתם בארץ. בקצה האחד יש לכם הגישה, שנגיד אני אקרא לה, הגישה המתלוננת. ואולי הקוטב השני זה הגישה המתרפסת. ואני אתחיל בגישה השנייה. לפני ימים אחדים, איזה ידידים שלי העבירו לי מבחר מעיתונות מרוקו, שמציינת בצרפתית ובערבית, מהעיתונות המקומית, את דבר חנוכתו של בית הכנסת של מה שנקרא סלאל פסיים, בית הכנסת של אנשי פס, שהוא מן המאה ה-17. ובית הכנסת הזה שימש לחלופין גם איזשהו בית מלאכה להריגת שטיחים, גם מקום שבו התאגרפו אימוני אגרוף, וגם כמחסן לכל מיני דברים אחרים, ועוד כל מיני דברים מן הסוג הזה. ועכשיו יצאו ב-13 בפברואר, תסתכלו על כל העיתונות המקומית במרוקו, וגם על ההדים שהיו לה בפריז, מדברים על מה? על ההיסטוריה המפוארת של מרוקו, שתמיד הנהיגה סובלנות והבנה ומגוון של קהילות יהודיות, מוסלמיות ואחרות. בקיצור, קבלת הפנים כלפי בני המיעוטים, לרבות היהודים במרוקו. ומה שמרגיז הרבה יותר, זה לא רק שהמלך נתן את חסותו לאירוע, אלא
באירוע, כדי להדגיש את העניין, היה נוכח ראש ממשלת מרוקו, שר הפנים של מרוקו, ועוד כל מיני מפקדים מהמשטרה ומהצבא, והדבר המרגיז מכולם היה נוכחותם של כמה יהודי חצר בתוך הדבר הזה, והם שומעים את הפעילות והתשבחות האלה, וכאילו ההיסטוריה של מרוקו נעשתה מחדש. והדברים האלה הם משולים בעיניי, כאילו מישהו היה מסתכל על שיקום בתי הכנסת היהודיים בטולדו או בקורדובה, וטוען שלא היה גירוש ספרד. אז מה שהיה אז בגירוש ספרד היה, זה היסטוריה. ומה שהיום הספרדים עושים כדי לשקם את העניין היהודי, כי זה טוב לתיירות יהודית מארצות הברית, זה עניין אחר. וכך אלה שוחרי מרוקו של היום, שמנסים לשנות את התמונה, כך הם עושים. ובעיניי שני הדברים כמובן פסולים. ולכן כשאני בא ורוצה להגיד את המילים שאני רוצה להגיד על יהודי מרוקו, אני רוצה לומר שאנחנו עלינו ארצה, אני באתי כילד, כנער בן 14, לבדי, בלי הורים, הם לא רצו לבוא, ועשיתי את דרכי במסלול הזה, ומיד כשעליתי חשבתי שאני בא לארץ ישראל לא רק לבנות את הארץ, הרי שרנו כולנו, אנו בנו ארצה לבנות, אבל להיבנות בה. והדגש שלי על להיבנות, כי אלה שמתלוננים, ומתלוננים בצדק על מה שהיה במרוקו, צריכים גם לבנות את עצמם מחדש. לצאת מן הפסיכוזה הנוראה שבה אני גדלתי, של פחד, כל פעם שמישהו רץ במדרגות שם, האמא שלי רצה לי לנעול את הדלת, ותמיד שאלתי מדוע, והיא אומרת לי, כי הם יבואו, כמו באירוע הזה הגדול של 1912, שנקרא טריטל, היה פוגרום גדול כזה, שבו נהרגו 50 וכמה יהודים וכו'. אני מזכיר לכם שבפוגרומים אחרים, כמו הפוגרום שעליו כתב ביאליק על השחיטה, נהרגו 46 יהודים, ואין יהודי בארץ ישראל היום שלא שמע על הפוגרום ההוא. על הפוגרום היהודי של הטריטל בפז, שבו נהרגו 52 איש, תשאלו, אף אחד לא שמע, אף אחד לא יודע. בסדר, אז זה בדיוק התיאום שלי, כי אתה נמלט מאיזשהו מקום כדי לבוא לבנות את הארץ, ואתה מגלה שאתה צריך קודם כל להיבנות מחדש, להשתחרר מן הטראומות של הפחד. הטראומה שאני רואה את סבי ואת אבי חוזרים מדי פעם בפעם מלאי פצעי דם, ושואלים אותם מדוע, אז הוא אומר, הם תקפו אותי, אז למה אתה יושב פה? והם לא זזים. אז כשראיתי את זה, בן 13 קמתי ואמרתי, אני לא יכול לסבול את זה, אני הולך. סליחה? שום כבוד, באתי בשביל עצמי, לא באתי לכבודו של אף אחד. ואתה אומר כבוד. תנו להרצות. בסדר, לא חשוב. אז כל אחד יקום ויגיד, אתה אומר כבוד, אתה מזכיר לי עם הכבוד, אתם זוכרים כולכם את הסיפור של אבישג השונמית? בדברי הימים, והמלך דוד זקן בא בימים וחסו בבגדים ולא יחם לו. אז הביאו את אותה אבישג הצעירה, ואתם יודעים מה היא אמרה למחרת? היא אמרה, אני סוף סוף הבנתי את ההבדל בין היה לי הכבוד והיה לי העונג. אז פה לפחות למישהו היה כבוד, בסדר, הבנו. ואני רוצה לטעון הלאה ולהתחיל, אמרתי מהסוף, זה העניין. בבקשה, תנו לדבר. את רוצה לדבר במקומי? בואי בבקשה. אז אני אומר שאני רוצה להתחיל מהעניין הזה של להיבנות. כן, נכון שהגענו ארצה עם כל מיני חלומות ורצונות גדולים וכדומה. באנו מארץ של העבדים. וכאן מצאנו עם של אדונים,
וזה היה שוק די גדול, כי כשהגענו בשנות ה-50 היה אז הוויכוח הגדול שלא הבנו אותו. מדוע אנשים מתקוטטים זה עם זה, אם סטלין היה שמש העמים או לא. פירקו קיבוצים, פירקו משפחות ודברים כאלה, מריבות כאלה היו זרות לנו, אף פעם לא הבנו. ואמרו לנו סוציאליזם, סטלין, שמש העמים, וכולכם צריכים לעבוד אותו. ולא הבנו אף פעם מדוע. מדוע סטלין? רגע, אמרו, בונים סוציאליזם, בונים עם שוויוני, בונים ארץ חדשה עם עתיד מרנין וכל הדברים האלה, וכולכם זוכרים את הסיפורים האלה. אבל בעיניי, כאמור, מצאתי במקום ארץ שוויון, ארץ של סוציאליזם, ואתם יודעים אגב שאין הבדל בין סוציאליזם וקפיטליזם. זאת אומרת, כי בקפיטליזם אדם מנצל את רעהו, בסוציאליזם זה בדיוק ההפך. לכן התקשינו מאוד להבין את ההבדלים האלה בהתחלה בין סוציאליזם לזה. וגם מישהו סיפר שסטלין, כשאותו יריצו, היה יוצא כל בוקר בקרמלין, פותח את תריס החלון והיה אומר לשמש, בוקר טוב שמש. והשמש הייתה אומרת לו, אתה השמש העמים, אתה אדון כל השמשות. הם החליפו כמה קומפלימנטים, אגב סגר את התריס. בצהריים שוב יצא, אמר צהריים טובים שמש. והשמש הייתה אומרת לו, סטלין, אתה גדול השמשות, אתה מלך העולם, אתה שמש העמים. ומחליפים קומפלימנטים, סוגר את התריס. בערב היה שוב פותח את התריס, הוא אומר, ערב טוב שמש. ואז השמש הייתה אומרת לו, סטלין, עכשיו אתה יכול ללכת לעזאזל. אני במערב, אתה לא יכול לעשות לי שום דבר. אז מהסיפורים... מהסיפורים האלה נזוננו בימים ההם, ולא ידענו בדיוק מה לתפוס ומה לא לתפוס. רק לימים למדתי שעולי צפון אפריקה, באופן כללי, לא רק מרוקו, בנו למעלה מ-100 מושבים בכל הנגב הצפוני. היום אתם נוסעים שם, לא יכולים להבחין שזה לא צפון הארץ, הכל ירוק. 110 מושבים שמייצאים את עיקר התוצרת החקלאית לייצוא של מדינת ישראל לאירופה, אבטיחים בחורף וגם נרקיסים להולנד. זאת אומרת, הגיעו להתמחות גדולה מאוד, וזה באמת לבנות את הארץ, אין בזה שום ספק. אבל לא רק בתחום הזה זה מוגבל, אלא כשאנחנו בנינו את הארץ, אנחנו גם ראינו שכמה וכמה מיהודי צפון אפריקה, מרוקו או צפון אפריקה בכלל, גם מגיעים לעמדות גבוהות. למשל, היה תקופה שממשלת ישראל היו 4 או 5 יוצאי צפון אפריקה בתוך הממשלה. לאיפה היינו מגיעים במצב כזה במרוקו? או ישנם פרופסורים... מי שרוצה לצעוק שיבוא במקומי, אני מוכן לשבת מיד. תנו לדבר. טוב, יאללה, זה לא כנסת. פה יש סדר. פה מדבר. רק אחד מדבר בבת אחת. טוב. ובכן, אני אומר שכאשר אנחנו מביטים על יוצאי הקהילה הזאת, אנחנו רואים שבנינו את הארץ, זה נכון, אבל כולם מדברים רק על מה שאנחנו תרמנו. אבל אני אומר, מבחינה, לא רק מבחינה פסיכולוגית, לצאת מתוך הפחד הזה, להרגיש חופש, אלא גם לעלות במדרגות ההצלחה האישית בתחומי הפוליטיקה והאקדמיה והמסחר וכל מה שאתם רוצים. תגידו לא מספיק, נכון, אולי לא מספיק. אז מה כן מספיק? אף פעם זה לא מספיק. אבל אם תשבו למה שהקומץ הזה של היהודים שנותרו במרוקו הגיעו, ויש תמיד איזשהו שר שהוא שר הדואר או משהו, ותמיד יהיה ככה, והוא רק משמש כמין יהודי חצר, נציג המלך, כדי להגיד כמה יהודים, נגיד, מרגישים טוב במרוקו ונשארים שם וכו'.
ותמיד שבאים עם הסיפורים האלה, איך יהודי מרוקו מרגישים, וזה נעזר להם בכל היום. אז אני תמיד שואל אותם, אז אם זה כל כך טוב, אז מדוע זה כל כך רע? מדוע מ-300,000 יהודים נשאר 1%, 3,000? אם היה כל כך טוב, למה הם באו? אז אומרים לי, ציונות. איזה ציונות? למה יהודי אמריקה לא באים? אם היה להם חופש, הם לא היו באים. אז לכן כשיושבים, משפחים, מרוקו תמיד נהגה וכו' וכו', אלה דברי הבל. עגנון היה אומר על זה קש וגבבה. אין לזה לא יסוד ולא בסיס. בשום צורה שהיא. לכן לפי דעתי לא צריך להאמין לזה. עכשיו, יש לזה בסיסים היסטוריים. זה לא רק טענות שם. אלה שמדברים או שהם לא יודעים, או שהם מתעלמים, שמשהו יותר גרוע. כי בהיסטוריה של יהודים בצפון אפריקה היו שתי תקופות עגומות מאוד, והם עונים על התירוץ הזה שתמיד כשמעלים את עניין הרדיפות של יהודי צפון אפריקה, הם אומרים, זה רק מאז הציונות הופיעה. כולנו יודעים מתי הופיעה הציונות, אז עוד פעם, דברי הבל קש וגבבה, משום ששתי השושלות ששלטו במשך 200 שנה, לא רק במרוקו, אלא גם על צפון אפריקה וגם על אנדלוסיה, מהמאה העשירית עד המאה ה-12, המוראביטון והמואחידון, עשו שמות בעם ישראל, כפי שאולי רק הנאצים, כמה מאות שנים או 1,000 שנה אחריהם יעשו. ואת התקופה הזאת לא, מוחקים. ולמה שימחקו? כאשר בעיני הערבים במרוקו, בצפון אפריקה, ובעיני האסלאם בכלל, אלה נחשבות לשושלות מפוארות, מפארים אותם על מעשיהם. למשל, בזמן המואחידון, 56 קהילות יהודיות נמחקו לחלוטין, נעלמו. ואיפה נעלמו? הרבה מאוד מהם הוכרחו להתאסלם. להתאסלם תחת איום של איבוד חייהם. והרמב״ם מיודענו, אתם יודעים שהוא ברח עם משפחתו מקורדובה, כאשר גם היא נכבשה על ידי המואחידון, והיגר לפז, עיר הולתי. ואני גדלתי עם זה שתמיד לוקחים אותנו לחדרו של הרמב״ם, להראות לנו את גלימתו ואת המקלו וכך וכך. וגדלנו עם הדבר הזה. רק לימים נודע לי שהוא נתן עצה ליהודים, שאם מאלצים אתכם, או נותנים לכם את הבחירה בין להמיר את דתכם לבין למות, אז תעדיפו להמיר את דתכם. והוא גם המליץ, אם יהודי נאלץ להמיר את דתו, אז מוטב שימיר אותה לאסלאם, ולא לנצרות, משום שהאסלאם דת ייחודית, דהיינו דת שמאמינה בייחוד האלוהי, הרבה יותר מן הנוצרות שיש לה עניין השילוש וכו' וכו'. זאת אומרת ש... גם הרמב״ם, שברח מקורדובה, התיישב בפז, ישב שם 6 שנים, והיה נאלץ שוב ליטול את מקל הנדודים וללכת מזרחה תחת שלטון אחר, אומנם מוסלמי, אבל הרבה יותר פתוח וטולרנטי, ושם הוא כתב את היצירות הגדולות שלו, והפכו אותו לאחד הפוסקים הגדולים, במסורת שלנו, מה העניין? 5 דקות. אומרים לי, אם אני רוצה שהנאום שלי יהיה בן על מוות, הוא לא חייב להיות נצחי. צריך לגמור. טוב, אז אם אני רק עושה סיכום של הדברים האלה, אז אני ניסיתי פה להראות שתי הפנים, שלא רק עלייה, עלייה וסיבותיה, והיה סיפור ארוך מאוד של רדיפות וגזרות, והרבה מאוד מיהודי מרוקו הושמדו פיזית והוחזקו תחת דיכוי. אפילו השושלת האחרונה, העלווית, זאת הנוכחית, ששולטת מהמאה ה-16 ואילך, אפילו תחתיה, כל פעם שהייתה תקופת בין השמשות, שבה התחלפו שליטים, למשל שני אחים שנלחמו על השלטון, על ירושת השלטון מאביהם שמת. אז כל אחד שבא זמנו לחם באחיו,
גבה מן היהודים את התשלומים שיממנו את המלחמה שלו, וכאשר הוא הפסיד במלחמה בא אח השני שהצליח וניסה להתנקם בהם עד שהם תמכו באחים. זאת אומרת, המהלך האיסורים הזה הוא כל כך חמור שמי מכם מתעניין שיביט קצת ביחס פז, אותו כתב שהפך לקלאסיקה, שבמשך כ-200 שנה, מאה ה-16 ואילך, רבנים מהעיר פז כתבו יומן מדויק, מעשה יומיום מה שקורה. ואם אני רק אתן לכם פסוק אחד מתוך זה, אחד הרבנים שכתב משושלת כותבי היומנים האלה של יחס פז, אמר, לו כל השמיים של העולם, כל הרקיעים, ככה הוא כתב, הפכו ליריעות שאפשר לכתוב עליהם, לו כל היערות בעולם, כל העצים הפכו לקולמוסים, ולא כל האוקיינוסים הפכו לכסדיו, גם אז לא היה די כדי לתנות את הצרות של יהודי מרוקו שעוברות עליהם. אז הדבר הוא מאוד ציורי ומאוד מוגזם, אבל הוא לא מוגזם כאשר הוא בא לתאר את הדבר, את הדברים הקשים האלה שעברו על יהודי מרוקו. וכשבאנו לארץ מהדבר הזה, ואני צריך לסיים, כשהגענו לארץ, אז אמרו לנו שהנה, עכשיו אתם באים לארץ שוויונית, ואמרתי שמצאנו באמת ארץ של מקום של אדונים, שלאט לאט התרגלנו אליו כמובן. אולי פרט לאוניברסיטה שבה אני גדלתי, באוניברסיטה העברית בירושלים, אתם יודעים שהיא שולחת כל שנה איזה צוות מתחרה, צוות של שייטים, של חתירה. אתם יודעים, באוקספורד יש תחרות שנתית כזאת של חתירה. ושלחו צוות של האוניברסיטה העברית שיתחרה שם. וכל שנה הם הפסידו, באו האחרונים בתור. ופעם רצו לראות למה הם מפסידים, שלחו מרגלים לבדוק. ואז המרגלים חזרו עם דיווח, ובסוף סוף הבינו מה שאומרים. אומרים, תראו, אצל האנגלים יש אחד שנותן פקודה, ושמונה אנשים שחותרים, לא ההפך. אז אתם רואים למה אנחנו מתגלגלים, ולמה אנחנו צריכים להתרגל. ולמזלנו, נקלטנו אחרי 50 או 60 שנה של קליטה בארץ, ולפי דעתי, למרות שהרבה יהודים צפון אפריקאים חושבים אחרת, אני חושב שישנה קליטה. אצל אחרים הם אומרים, טוב, אנחנו כבר שלושה דורות בארץ, והנה אנחנו כבר יורשים את העוני ואת הפיגור וכו' וכו', כבר דור שלישי. אז בעינם זאת לא התקדמות, זה התקדמות לאחור אם אתם רוצים. זה מה שהזכיר לי, ובזה אני גומר, היה פעם שר האוצר במדינת ישראל, שכשהוא בא למשרד האוצר הוא נעם בפני הציבור, והוא אמר, כשאני באתי למשרד האוצר, אנחנו עמדנו על פי התהום, אבל מאז עשינו צעד גדול קדימה. אז אתם יודעים לאן זה מוביל. תודה רבה. לדוקטור אבי בקר, הוא מרצה בתוכנית לתואר שני בדיפלומטיה באוניברסיטת תל אביב, לשעבר פרופסור אורח באוניברסיטת ג'ורג'טאון בוושינגטון, וכיהן כמזכ"ל הקונגרס היהודי העולמי, פרסם ספרים ומאמרים בנושא יחסים בינלאומיים ויהדות העולם, בתפקידו בקונגרס היהודי העולמי, ארגן, ואנחנו ארגנו גם כן ביחד בפריז, שורה של כינוסים בינלאומיים על האקזודוס הנשכח, יציאת היהודים מארצות ערב, והעיד לפני הקונגרס האמריקאי באותו נושא. ספרו החדש על העם הנבחר יצא לאור בקיץ בהוצאת ידיעות אחרונות בארץ. הוא יצא לאור כבר בארצות הברית. תודה רבה לשמואל. קשה לי מאוד להתחרות עם פרופסור רפי ישראלי, אבל אני חושב שהוא מילא את מכסת חוש ההומור וגם עורר אתכם. אז אני אנסה להיכנס קצת למישור של היסטוריה ופוליטיקה.
ואני מאוד תומך בדברים שאמר יושב ראש הארגון היום של יהודי ערב, כחלון, כשהוא אמר בעצם שהיה גירוש וחשוב מאוד שנפסיק להתפלפל בכל מיני פלפולים. ואני אגיד מילה גם כן לגבי חוקרי ההיסטוריה בתחום הזה. אם ב-1947 עומד נציג מצרים באום בדיונים על החלטת החלוקה ומדבר על טבח, טבח שעומד להתרחש על היהודים כי מדינות ערב לא יוכלו להגן עליהם, אייקל פאשה. ואם אחריו מופיע שגריר סוריה ומדבר על העובדה שמיד לאחר ההחלטה הזאת הולכים להתפרץ בדעת הקהל בעיתונות הערבית דברים שממשלות לא יוכלו להגן על היהודים. אם מיד עם הקמת מדינת ישראל ב-16 במאי 1948 הניו יורק טיימס יוצא עם כותרת אדירה מצד אל צד שחיי היהודים במדינות האסלאם הם בסכנה חמורה, יש עליהם איום קיומי ופירוט רחב על כל מדינה ומדינה בנפרד מה שעומד להתרחש, האם זה לא תהליך של גירוש? האם כל חיפושי המסמכים הללו והתעלמות מהפרוד בעיראק שנמצא בזיכרון הקולקטיבי של יהודי עיראק, אז אנחנו צריכים לתפוס את האנקדוטה השולית הזאת לחלוטין של שלמה הלל ומסביבה לבנות תילי תילים של היסטוריה? אני חושב שזה אחת השגיאות החמורות שמובילה אותנו לאורך השנים, כולל הוויכוח הפנימי ששמענו פה בנושא שהוא כל כך מרכזי. אני רואה את הסוגיה הזאת, ושוב, לא תמיד אוהבים לשמוע את זה, אני רואה את הסוגיה של היהודים יוצאי ארצות ערב כבעצם כמפתח מרכזי מבחינה מדינית עבורנו, עבור מדינת ישראל, בוויכוח הגדול על זכות השיבה של הפליטים הפלסטינאים. עכשיו, אני יודע שלא תמיד אנשים שבאו משם או שמוצאה משם, שהוריהם הגיעו משם, אוהבים שעושים בהם שימוש כזה לצרכים מדיניים, קלף מדיני. אבל זאת ההיסטוריה, רבותיי, ואי אפשר למחוק אותה. יכול להיות שוב, ואני חוזר לדברים שנאמרים פה במשך היום, שיש אנשים שבהחלט יש להם זיכרונות נעימים או שמעו סיפורים מהאב ומהסבא. אני רוצה להגיד לכם שגם אני, כמו שאתם יכולים לנחש, אני לא בא בדיוק מארצות ערב, וההורים שלי מפולין. אמא שלי סיפרה לי ניסים ונפלאות על קרקוב, ושם עברו שואה, עברו שם את השואה. ואני הגעתי לקרקוב ואני ראיתי שזה לא בדיוק ככה, היא לא העיר הכי יפה בעולם ולא היו שם החיים הכי נהדרים כמו שלמדתי בהיסטוריה וכו' וכו'. הזיכרון הוא דבר מאוד סלקטיבי, הוא קשור גם בטראומות שעוברות אחר כך בתהליך קליטה, ואני חושב שאלה דברים שצריך קצת להעמיד אותם על דיוקם. אני אנסה לעשות את זה בצורה קצרה, כי העימות הזה בין זיכרון והיסטוריה, היום קוראים לזה גם כן לפעמים נרטיב, הוא דבר שהשתלט על הוויכוח ההיסטורי הפוסט-מודרני, ואני חושב שהוא עומד באוכרינו, וצריך קצת ליישר את הקו. אני רוצה להגיד מילה אחת בכיוון הזה, כדי להראות לכם דוגמה מובהקת, היסטוריון מאוד ידוע, מאוד מוביל, ומאוד משמעותי לעניין, פרופסור בני מוריס. פרופסור בני מוריס נחשב, ואני חושב שבצדק, למה שאנחנו קוראים אבי ההיסטוריונים החדשים. הוא נחשב בעצם למוביל במה שאנחנו אחר כך, זה התערבב גם עם הפוסט-ציונים. אפשר להבדיל ביניהם היסטוריונים חדשים, פוסט-ציונים, אבל בסופו של דבר זה די דומה, זה די אותו דבר. הוא בעצם יצא עם המחקרים שעסקו בנושא של הפליטים הפלסטינאים, ובהחלט הביא חלק מהדברים ידועים, עובדות, ובהחלט היה גם גירוש. אבל שוב, אם אנחנו מסתכלים בקונטקסט, גירוש במהלך של מלחמה של שנה וחצי, שמתנהלת על כל עיר, על כל יישוב, על כל כפר, בדרך לירושלים וכו' וכו', כשמדובר על השמדה, כשהמופתי מתכנן את ההשמדה וכל הדברים הללו, יש לו משמעות אחרת אם מדברים על תהליך של שלום בין שני עמים שיושבים יחד, מתחלקים בערים, מתחלקים באדמות וכל הדברים הללו. והוא כתב מה שכתב, חקר מה שחקר, ועקבותו התפתח הנרטיב הידוע. ושוב, שלא תזלזלו בכתיבה היסטורית. אני חושב שהפוסט-ציונים וההיסטוריונים החדשים היה להם השלכות אדירות לגבי כל תהליך המסע ומתן וההסדר בינינו לבין הפלסטינאים. ברגע שיוצאים עם עובדות כאלה, הוויכוח כבר בינינו לבין הפלסטינאים הוא לא על גבולות 67, הוא על הנכבה, הוא על ההיסטוריה, איך זה התחיל. וזה משפיע מאוד אחר כך על כל תהליך של הסדר מדיני, ולא חשוב כרגע איזה כיוון אתם חושבים מבחינה מדינית. פרופסור בני מוריס פתאום קיבל איזו התגלות, קיבל איזו הערה,
וזה בעיקר בעקבות קמפ דיוויד 2000, כשהוא ראה שם את העמדה הערבית העוינת למדינת ישראל, שינה לחלוטין את אורו. הוא היום בהחלט אורח בלתי רצוי בכל כינוס של אנשי שמאל ושל אנשים שרוצים פתרון, אפילו פתרון, בוא נגיד, די מאוזן בינינו לבין הערבים. הוא מאוד תוקפני בכתבות שלו, גם בנושא האיראני, מי שעוקב אחריו, ובהתפתחות שלו המאוד מעניינת. אבל מה שמעניין הוא שוב לשיטתנו, לנושא שלנו של יהודי ערב. ברגע שהוא פתאום, הוא כותב, ואני רוצה כן לצטט אותו, הוא כותב שבעצם הוא גילה את הג'יהאד. הוא גילה שהסכסוך הישראלי-ערבי, וזה היסטוריון מומחה ומזרחן, אדם שקורא ויודע ומכיר את החומר, הוא אומר שבשלב מסוים כשהוא ראה מה שמתרחש בקמפ דיוויד, בשנת 2000, הוא הלך חזרה למסמכים, ואז גם נפתחו ארכיונים חדשים כאילו, דבר שאני חושב שהוא לא נכון, והוא ראה שבעצם במהלך הסכסוך בין ערבים ויהודים ועל ארץ ישראל, היו גם אלמנטים דתיים של ג'יהאד. אני רק אקריא את זה ולצטט אותו. ואז בעקבות הדברים הללו הוא יוצא עם תזה חדשה לחלוטין שמשנה לגמרי את ההיסטוריה, וכתוצאה מכך הוא מסתכל אחרת על הבעיה שאנחנו דנים בה היום. הבעיה של היהודים יוצא ארצות ערב, ואני אדגים את זה. הוא הוציא שני ספרים בעצם שהם במידה רבה היסטוריה חדשה של החדשה. זה שני הספרים האחרונים שלו, אחד שזה באנגלית זה יצא 1948, בעברית זה יצא תש"ח, והספר השני שלו מדינה אחת, שתי מדינות, שם הוא מראה את ההתלבטות, והוא מגיע בסופו של דבר למסקנה שהפתרון להסדר יכול להיות רק באמצעות ירדן, שתשלב גם את הפתרון של המדינה הפלסטינאית וכו' וכו'. ושם הוא מסביר את עצמו מה קרה לו, מה הביא אותו לשינוי. אז הוא כותב בספר שלו תש"ח, בספר הנוכחי מיקמתי את בעיית הפליטים במהלך העניינים הכולל של מלחמת העצמאות. זה כבר לא איזה זיכרון אנקדוטה של איזה בעיית פליטים, גירוש או סיפור של לוד, רמלה וכאלה דברים. ובאמצעות מחקרים עדכניים ניסיתי להציג תיאור חדש, ככה הוא כותב, ומקיף של המלחמה ובעיקר של הקשרים בין המלאכים הצבאיים למלאכים המדיניים. הוא טוען, ההיסטוריונים נטו להפחית מחשיבותה של הרטוריקה הדתית במלחמה ומקומה המרכזי של המוטיבציה הדתית וכו' וכו'. ואז הוא מסביר, שוב, אני חושב שמי שקרא את ההיסטוריה, גם ההיסטוריה בגרסאות הישנות שלה תמיד זה מופיע. כשהמופתי מוביל במלחמת 1948 ובמלחמת השחרור, אנחנו מדברים על צבא הג'יהאד אל-מוקדס, על מלחמת המצווה הקדושה, ככה ערבים מתייחסים לכל המערכה כאן בארץ ישראל. אבל מה שמעניין זה הסיפור שלו גם כן בנושא הזה של יהודי ערב. ברגע שהוא משנה דעתו, ברגע שהזיכרון ההיסטורי שלו מקבל קונטקסט שונה לגבי מה שהתרחש פה ב-1948, פתאום הוא מגלה גם את היהודים יוצאי ארצות ערב. ואז הוא נותן להם התייחסות פוליטית, ששוב, אני שמעתי קצת מחלוקות בעניין, אבל שונה לגמרי, ובו אני אצטט אותו. בספר שלו תש"ח, 1948. הממשלות והחברות הערביות, כן, הוא מדבר על ה-societies, החברה הערבית, ססו לרוב להיפטר מן האוכלוסיות היהודיות. גרמו לכך הסתייגות דתית מסורתית, ריחוק נפשי ועוינות מושרשת, על אלה התווספו מכוח מלחמת 1948 רגשות נקם ופחד ממשי מפני יכולתם החתרנית של היהודים, כן, התחילו להאמין בתעמולה האנטישמית שהם עצמם יצרו אותה, שנחשדו כמזדהים עם הציונות ועם ישראל. יתר על כן, מדינות ערב הפיקו תועלת כלכלית רבתי מהחרמת רכוש המהגרים היהודים, אם כי בידי המהגרים העשירים יותר מבגדד וממצרים עלה להציל חלק מהנכסים. אולם רובם המכריע של יהודי ארצות ערב איבדו את כל רכושם או את כולו כמעט, ולישראל הם הגיעו בחוסר כל או כמעט בחוסר כל. פה אנחנו רואים פה שינוי אדיר. בספרים הקודמים שלו, מי שקורא על הסכסוך, על בעיות הפליטים, אין מילה אחת אפילו על הפליטים יוצאי ארצות ערב. ברגע שהוא משנה את הפוקוס, הוא משנה את גישת המחקר, הזיכרון ההיסטורי שלו משתנה, ההיסטוריה שלו נכתבת לגמרי אחרת. זה בני מוריס, אבי ההיסטוריונים החדשים, אבי הפוסט-ציונות, וזה מראה לנו נחשב הרבה. מהי המסקנה הפרקטית מן הבחינה הזאת? אני חושב שאנחנו חייבים להשכיל ולגשת לבעיה הזאת, לחבר אותה יחד תמיד את שלושת האשכולות שאני רואה אותם, שהם המרכזיים בסוגיה הזאת. הפליטים הערבים, הפליטים היהודיים,
ובעצם אני לוקח את אונרא, את טיפול האום, טיפול הקהילה הבינלאומית בסוגיה הזאת, שהוא בעצם, אני חושב, מראה לנו איך פה בעצם ניסו לשכתב היסטוריה. מחנות הפליטים שהקים האום למען הפליטים הפלסטינאים, המחנות אונרא, שאין להם תקדים בטיפול באף אוכלוסיית פליטים בעולם. הפליטים היחידים שיש עבורם מנדט של סוכנות מיוחדת, אלה הפליטים של אונרא. הפליטים היחידים שמוגדרים כפליטים משך 4 ו-5 דורות על ידי הגדרות האום והאמנות בינלאומיות שלהם, הם רק הפליטים הפלסטינאים. אין לזה תקדים. כל הפליטים בעולם, וכבר ממלחמת העולם השנייה, יש לנו בערך 150 מיליון פליטים של סכסוכים שונים ברחבי העולם, כולם מטופלים באום על ידי סוכנות שנקראת הנציב העליון לפליטים. זה, קוראים לזה הנציב, אבל זאת סוכנות, סוכנות בינלאומית. וכולם, היעד שלהם זה שיקום. שיקום, יישוב מחדש, לתת להם את הסעד הכלכלי. היחידים שאין עליהם את ההגדרות הללו הם הפליטים הפלסטינאים, כי זה מכשיר, מכשיר פוליטי לשמר את הסכסוך, להחזיק אותו, להנציח אותו, ובסופו של דבר גם כן להביא אולי לאותה זכות שיבה שתסלק לגמרי את זהותה היהודית של מדינת ישראל. אז יש לנו פה מכשיר פוליטי וצריכים להסתכל עליו גם כן במונחים פוליטיים. לכן הניסיון שלנו להמעיט מהגירוש היהודי, לקרוא לו בכל מיני כינויים אחרים, וגם כן שוב ראינו את זה כאן אני חושב בשורת הנושאים שהופיעו כאן היום, יש הבדלים בין הקהילות, יש הבדלים גם בין מערכות היחסים, אבל ברגע שנוצר פה סכסוך שכל מדינות ערב מתאגדות אליו, מדברות אליו במונחים הכי ברורים מעל בימת האום, אני חושב שההבדלים שאנחנו מנסים הם טובים למחקר סוציולוגי היסטורי, אבל מבחינת המשמעות הפוליטית שלהם הם צריכים להיות שונים לחלוטין. עכשיו, מה קרה פה? מה קרה פה מבחינת התהליך הפוליטי? שמענו כבר קצת דברים, שמענו גם אצל רפי ואצל אחרים. אני חושב שגם השמאל הישראלי וגם הימין הישראלי היו להם עקבות מסוימות בטיפול בסוגיה הזאת של הפליטים היהודים יוצאי ארצות ערב. ואני אומר פליטים, ובכוונה אני אומר פליטים, כי הם היו פליטים. הם היו פליטים בסופו של דבר, כמו שאני חושב שהיהודים שהגיעו לכאן מארצות אירופה היו פליטים בצורה זו או אחרת. הניסיון הזה להראות שאנחנו ציונים, כי תמיד התפללנו, הוא בא לציון גואל וכל הדברים הללו, ואנחנו שונים אולי מאחרים, זה חלק מהבעיה של אותו מתח חברתי שהיה פה, הרגש חברתי שהיה פה בין אשכנזים וספרדים. ולכן לא רצו כאילו לקחת את ההיסטוריה מהיהודים שהגיעו משם והשאירו להם את המינוח הזה, הגעתם לכאן בגלל הציונות. אבל אני חושב שמבחינה היסטורית זה שונה, שונה לחלוטין. השמאל הישראלי רצה להדגיש את העובדה שבעצם יש בעיה בהקמתה של מדינת ישראל. מדינת ישראל נולדה בחטא. ועל זה כמובן אנחנו מתווכחים עד היום עם כל הוויכוחים למיניהם, כמו שראינו אצל בני מוריס. ולכן לבוא ולהגיד שבעצם באותה מידה שגרשו אותם, גרשו גם כן אותנו, שבעצם ההבדל העצום, שהוא הבדל גדול מאוד, בינינו לבינם הוא שאנחנו שיקמנו את בעיית הפליטים, היא כבר לא קיימת, עם חלק בלתי נפרד מהחברה הישראלית. יש בעיות חברתיות במדינת ישראל, כמו שיש בכל מדינה, אבל הם לא קיימים כבר כפליטים. ולעומת זה אתם, ואין פה התנשאות, אלא יש פה עובדות היסטוריות, אתם משמרים אותם במחנות, אתם מנציחים את הבעיה הזאת כדי להשתמש בה כמכשיר פוליטי, לא רצו להשתמש בטיעונים הללו, כי זה אולי לא יפה בשיח הזה בינינו לבינם. הימין עשה בעצם פחות או יותר מה שניסיתי להגיד, לא רצה לעורר את המתח החברתי על ידי גזלת, כאילו הטייטל, הכותרת הציונית, מאותם היהודים יוצאי ארצות ערב. ואין לי ספק שיהודים יוצאי ארצות הברית היו ביניהם כאלה שחלמו להגיע לארץ ישראל, התפללו למען ארץ ישראל, בוודאי שהם היו חברה הרבה יותר מסורתית שדיברה במונחים של גאולת ציון מאשר אולי אחרים באירופה. אבל בסופו של דבר התהליך הוא תהליך שקשור בסכסוך, מעוגן בסכסוך, תחת איום קיומי, איום ביטחוני, ואת זה בסופו של דבר צריך להוכיח ולמסד. לצערי, משך שנים, בגלל הבעיות הללו, משרד החוץ, אלה שהופקדו על הדיפלומטיה הישראלית, ובגלל המתחים החברתיים שהיו קשורים כאן באוכלוסייה הישראלית, הדברים האלה לא יצאו החוצה בצורה ברורה וחד משמעית, ותמיד הוויכוחים שחלק מהם ראיתם כאן באולם, יצאו החוצה ובעצם שיתקו לגמרי את היכולת שלנו לדבר בכל אחד מוסדר בנושא שאני רואה אותו
בעצם הנושא המרכזי, יש הרבה מומחים לסכסוך הישראלי הערבי שיגידו לכם שנושא זכות השיבה הוא בעצם הרבה יותר בעייתי אפילו מבעיית ירושלים, שהיא לא בעיה פשוטה. ולא יעזרו לנו כל ההתחכמויות של אבו מאזן ואחרים, מי שקורא את העיתונות הפלסטינאית, מי ששומע אותם מדברים, זכות השיבה נשארה עיקרון דומיננטי וגורף בקרב הפלסטינאים. לכן הנושא הזה בהחלט הוא מרכזי וחשוב. יש פה אלמנטים משפטיים, יש פה אלמנטים היסטוריים, הנושא הזה של טיפול האום בסוגיה הזאת הוא מרכזי. וכשנכנסתי לנושא הזה ודיברתי עם אנשים והיו לי שותפים מאוד נאמנים בצרפת, פרופסור שמואל טריגנו היה מן המובילים וכמה יהודים, קודם כל מצאתי דבר מעניין שהרבה יהודים בעולם, יהודים יוצאי ארצות ערב, הרבה יותר פתוחים וגם הרבה יותר היו מוכנים לדבר על העוול, לדבר על העוול שנעשה כלפיהם ועל הגירוש. וזה מראה לנו שוב קצת את הבעייתיות בינם לבין אנשים שנמצאים בחברה הישראלית בקלחת של הוויכוחים הפנימיים שלנו. והגענו לשורה של כינוסים בינלאומיים, והדבר המפתיע שאני מצאתי אותו שכשדיברנו, ותמיד נהגנו בכינוסים הללו להביא עמדות של משפטנים, היסטוריונים ועדויות. עדויות של אנשים שיצאו מארצות ערב ומכירים את הסיפור, כפי שאני מניח שמואל שנראה גם בסרט, עדויות של אנשים שיספרו מה עבר עליהם ואיך זה קרה. ברגע שהעיתונות המקומית, דעת הקהל, ואנשים ראו את הדברים הללו, הם השתכנעו, הם פתאום ראו שההיסטוריה נכתבה בצורה שונה לחלוטין ממה שהם למדו אותה עד כה. ולכן הדבר המפתיע, אבל אני חושב שזה מלמד אותנו, אני בזה אסיים, שבעצם הקונגרס האמריקני, כמובן תוך השפעה של יהודי ארצות הברית, דבר שעברנו כבר ב-2003, דרך אגב כבר בשנת 2000 הנשיא קלינטון משווה בין זכותם של יהודי ארצות ערב לזכותם, כמו שאתם יודעים, לזכותם של הפלסטינאים לדבר על פיצויים, לדבר על עוולות הגירוש וכל הדברים הללו, ומטפל בסוגיה של הפליטים כמקשה אחת, יהודים וערבים כאחד. שוב, לא תמיד אנשים אוהבים פה את זה, את העיקרון הזה של קיזוז שמתייחסים אליהם שוב כקלף, אבל אני חושב שאין מנוס מזה. זה חלק בלתי נפרד מן ההיסטוריה שלנו, חלק בלתי נפרד מהסכסוך שלנו. ובסופו של דבר, הקונגרס האמריקני הוא הראשון, ב-2003, שיוצא עם החלטה, חוק שנקרא Sense of Congress, שזה צורה של חקיקה הצהרתית, שמדברת במונחים של השוואת דינם של הפליטים הללו לפליטים הללו. למדינת ישראל לוקח זמן, רק ב-2010, אחרי לחצים ואחרי גמגומים, ובזכות פה ושם יוזמות, ובקושי שמעתם על זה, מעבירים חוק דומה שחוזר על אותם עקרונות. אנחנו צריכים להתגבר, אני חושב, על הפער הזה בין זיכרון להיסטוריה, בין מתחים פנימיים, כי אני חושב שהנושא הזה הוא כל כך מרכזי וכל כך חשוב מבחינה היסטורית, ועדיין, אני חושב, עוד לא מיצינו אותו, ויפה מאוד שהמארגנים דאגו היום קצת להעמיד דברים על דיוקם וליישר מחדש את ההיסטוריה עבורנו. תודה רבה. שזה לקח הרבה זמן לאליטה הפוליטית הישראלית להבין מה הולך מסביב מדינת ישראל בעולם, במיוחד בעולם המערבי ובאירופה. ועכשיו העורך דין ז'אן-קלוד נידם הוא מומחה במשפט ארצות ערב ובמשפט המוסלמי, ממונה על העזרה המשפטית במשרד המשפטים, חבר במועצת המייעצת בנושא החזרת הרכוש היהודי בעולם, וזה כבר הרבה שנים שהוא עוסק בעניין שמעניין אותנו היום. הוא השתתף בהרבה כנסים והכרתי אותו לאור הכנסים האלו, במיוחד בצרפת. ערב טוב לכם, אני מניח שאתם ממש תשושים, אני אנסה בקצרה לומר לכם קצת מהדברים ש... או בעיקר מה ששמעתי פה, את הדברים המאוד מאלפים, אבל לפעמים מאוד מקוממים. אני רוצה ברשותכם, קודם כל,
אולי להביא למה שנאמר על ידי במושב, לפני המושב שלנו, על ידי שני דוברים, לתקן מספר דברים. אני חושב שיש נטייה באמת, שנאמר על ידי דוקטור אבי בקר, לכתוב את ההיסטוריה, או לפעמים אני מעז אפילו לומר לשכתב את ההיסטוריה על פי פרמטרים שהם מאוד מאוד מוגבלים, ולפעמים שהם, הייתי אומר אפילו בזמן, הם מאוד מוגבלים בזמן, ועל סמך זה לכתוב דברים ולהסיק מסקנות, וזה מאוד מסוכן. לגבי הנושא של עיראק, אני לא שמעתי מהדוברת, למשל, על הנושא של הפרהוד, והערתי שב-41 באמת היה הפרהוד בעיראק, ששם כל הרובע היהודי נשרף, ושנהרגו שם עשרות ונאנסו, והושחת רכוש אדיר. ובהחלט לא שמעתי, למשל, דבר שנכתב בספר מאוד מפורסם, לא על ידי יהודי דווקא. מי שהיה שגריר ארצות הברית, בריטניה בירדן, שהוא נכח בפגישה משולשת בין, למעשה היה שם נורי סעיד, ראש ממשלת עיראק, וראש ממשלת ירדן, סמיר אל-ריפאי, שבו נורי סעיד בא בצורה, הייתי אומר, צינית, ואמר בפני השגריר הבריטי, אמר לסמיר אל-ריפאי, אמר לו, תן לי לשים 140 אלף יהודי עיראק במסעיות, תן לי להעביר אותם דרך ירדן ונזרוק אותם כאן, במקום שהוא ידע שאין אף אחד שיוכל לתת להם אפילו אוכל, נזרוק אותם פשוט מעבר לגבול הירדני. וסמיר אל-ריפאי אמר לו, איך אתה רוצה ליצור בעיה הומניטרית כזו קטסטרופלית? אני לא אתן שדבר כזה יקרה. וזה כותב סר אלק קירקבירד בספר שלו, On the Wings. אז לבוא ולומר שהסיטואציה של יהודי עיראק הייתה מבריקה, הייתה מצוינת עד שנת 48', אני חושב ושהכל התהפך והכל הייתה יוזמה של מדינת ישראל שעשתה, וגם הדובר שלפניה לגבי מצרים, שלמעשה רק פעילויותיה של מדינת ישראל במדינות האלה, ואנחנו מדברים על שנות ה-50, שמדינת ישראל הייתה אחרי מלחמת קיום, היו פה 600 אלף איש, ולא יכלה, לא היו לה עוד הכלים כדי להתמודד עם חשיבה כל כך אסטרטגית גדולה לעשות מהפכות בעולם הערבי, הייתה צריכה פשוט למצוא פה נשקים בשביל להגן על הגבולות ולהילחם פנימה. לבוא ולייחס מדינת ישראל היכולת האדירה הזו לחולל הגירה המונית של יהודים בארצות ערב, אני חושב שזה די מפתיע. אני הופתעתי. לאור מה שאני יודע, וכולל גם במצרים, מבחינה משפטית לפחות, כל התהליך של הוצאת האזרחות מהיהודים שהתחיל מתחילת המאה, משנות ה-20, משנות ה-20 היו חוקי האזרחות שהפלו והוציאו מהיהודים את האזרחות. אני יושב פה, הרב טולדנו, זכיתי לראות אצלו חוברות שדווקא נערכו על ידי גוי, שהיו תרגום של יומן של רבני, אם אתה זוכר, יומן של רבני מרוקו, יום יום, מה הגזרות שהיו להם בתקופה שדיבר עליהם רפי ישראלי, שיום יום היו אומרים, הנה, אמרו שאנחנו נצטרך לשלם כך וכך מיסים, וכמעט יום יום גזרה חדשה, ואם לא נשלם את זה, אז הם ייכנסו לתוך הרבעים, המלח במרוקו, אבל בכל מקום, הרי היהודים חיו בתנאי אהל דימה, שזה אנשים נחותים, מורחקים מהחברה המוסלמית, באזורים מאוד מוגדרים, אין מרחב ערבי מוסלמי ששם באמת היהודי לא היה מחוץ לתחום, והתנאי החיים שלהם לאורך כל מאות השנים
לפני שהתחיל הקולוניאליזם, ואני אומר את זה בפירוש, היה של קהילות שהיו למעשה תמיד תחת איום השלטון, מי היה המנהיג ומה היו הגזרות שהיו מוטלות עליהם. ועל כל זה נעלם, זה נעלם אחד גדול. על מה מסתכלים? מסתכלים דווקא על אותה תקופה שלמעשה מתחילה בקולוניאליזם הצרפתי והבריטי במדינות האלה, ומסתכלים על היהודים כקהילות מוצלחות. נכון שכשהצרפתים הגיעו לצפון אפריקה והוציאו את היהודים מהמלח ונתנו להם לבוא ונשענו עליהם כדי לתת להם אפשרות להיפתח כלכלית, אז כן, באמת הייתה להם הזדמנות להיפתח, אבל אי אפשר שההסתכלות תהיה רק על התקופה הזו של הקולוניאליזם. ואותו דבר פה, גם פה, כשהבריטים והצרפתים בין סוריה לעיראק נתנו למעשה לקהילות היהודיות להתפתח מבחינה כלכלית, ולבוא ולומר שלמעשה זה היה המצב, המצב היה כולו טוב, ופתאום הפך להיות לא טוב ברגע שמדינת ישראל קמה. זה נכון שברגע שמדינת ישראל קמה, גם הנציונליזם הערבי באותה תקופה, וללא כל ספק, אבל נקיטת הצעדים שהם נקטו, זה לא היה דבר חדש, זה היה תוצאה של מדיניות שלמעשה החלה כל השנים. אגב, היו גם קריאות להחזיר את היהודים למצב של הלדימה, אפילו אחרי שהצרפתים עזבו או הבריטים עזבו. היו קריאות של תנועות פוליטיות גם בצפון אפריקה להחזיר אותם למצב, כן, למצב של הלדימה. אני יכול להראות לך את זה. גם במרוקו. אני, זה לא עניין של איפה, זה היה בעיתונות, בתקשורת של האיסטיקלל, של אללה אלפאסי, שהוא אמר, אתה יגאל, באמת, גם אני, בדבר הזה יש לי הרבה דברים לומר לך, כשאתה כותב את הדברים, וצריך ממש לראות את התמונה כולה. אני הייתי הסטודנט היהודי היחידי, יחידי במרוקו, כי צריך היה ללמוד משפטים בערבית בשנים שאני למדתי משפטים. אני למדתי במשפט המוסלמי בערבית על מצב הדימה, אהל דימה, במשפט מוסלמי, זה בדיוק מעמדם של היהודים. אני אומר לך, זה אתה לא יכול להתווכח איתי, אני יכול להראות לך אפילו את, יש לי עוד את החוברות שמהם למדתי. כך היהודים חיו לאורך דורות ושנים במרחב המוסלמי. אז ההסתכלות רק בתקופה שהייתה מעורבות של צד ג' דהיינו בריטניה או צרפת במדינות האלה ששינתה קצת את המעמד וגם את המעמד של היהודים כלפי השלטון הערבי מוסלמי, זאת הסתכלות לדעתי סלקטיבית חלקית שצריך מאוד להיזהר ממנה. עכשיו לגבי מעמדם של היהודים, כי באמת אני מבחינה משפטית רוצה לומר לכם שגם מדינת ישראל במשך שנים התלבטה אם להעלות את הנושא הזה של יהודי ארצות ערב, וזכיתי לפני למעלה מ-35 שנים להיות במשרד המשפטים ולהתחיל ביחידה במשרד המשפטים למעשה שעסקה בזה על פי החלטת ממשלה משנת 69. וצריך לדעת שאפילו בתוך הממשל הישראלי, הרבה אנשים חשבו שאם הדבר הזה יעלה מיוזמתנו, מיד יעלו הטענות הנגדיות למעשה של הרכוש הפלסטיני והזכויות של הפליטים הפלסטינים. מה הפחד? זו שאלה מאוד טובה. יש לי פה מסמך שהוא עכשיו אולי ידוע לחלק מכם, אבל שזה מסמך של ה-UNCCP, שזה ה-United Nations Conciliation Commission for Palestine, שלמעשה קבע ב-51 שצריך לעשות הערכה שמאית של הרכוש הפלסטיני פה. הרכוש הפלסטיני, כפי שכתוב בדוח, יש לי אותו אפילו באנגלית, כל הרכוש הפלסטיני הסתכם
רכוש כפרי 70 אלף לירות שטרלינג, רכוש עירוני 30 אלף לירות שטרלינג, ומה שקרוי נכסי דניידה, לפי הערכה אחת 21,570 אלף לירות שטרלינג. בקיצור, אני לא אעלה אותם במספרים, בסופו של דבר הגיעו לתוצאה שכל הרכוש, כל הרכוש שניתן לשום אותו, להעריך אותו כאן, הוא היה בסך הכל של 120 מיליון לירות שטרלינג, לפי ערכם בשנת 1951, שנת עריכת הדוח. היום הערך של זה על פי החישובים זה משהו כמו 2 מיליארד דולר, פחות או יותר. אבל אתם צריכים לדעת שהיהודים באמת השאירו המון המון רכוש, כי אפילו בתקופה הקצרה שיכלו במחצית המאה ה-20 להיכנס לעולם העסקים, הם הצליחו לצבור המון רכוש, וליהודים הייתה יכולת באמת לצבור רכוש רב, בטח בעיראק, אפילו בצפון אפריקה, אבל במצרים ללא כל ספק, היו חברות גדולות, כל בתי הקולבו הגדולים, הבורסה של הכותנה הייתה סגורה בשבת ובחגים, כי היא כולה הייתה מתנהלת על ידי יהודים. אני חושב שההשוואה הכלכלית של מה שהיהודים יכלו במדינות הערביות לבנות מבחינה כלכלית, לא רק לטובתם, גם לכלכלה של כלל מדינות ערב, והרבה היסטוריונים היום ערבים כותבים את זה ממש ומדברים על זה גם בשיח הציבורי, אומרים שאנחנו איבדנו את היהודים שלנו, שהם היו עמוד שדרה כלכלי של הקהילות שלנו. ואגב, יש גם היסטוריון עיראקי שלאחרונה יצא ואמר שלמעשה אנחנו במו ידינו הירשנו, במו ידינו הירשנו את היהודים שלנו. אז אני לא אעלה אתכם, אבל הטענה הזו של הזכות, גם הזכות שלנו להשוות את המעמד שלנו כפליטים, היא לא רק שהיא קיימת, אלא מבחינת המשפט הבינלאומי צריך לדעת דבר אחד, שעל פי הגדרתו של פליט משנת 1951 של האום, הפליט היהודי הוא היחידי שעונה להגדרה הפליטים. היהודים הם היחידים שעונים להגדרה של פליטים. כי ההגדרה הזו טוענת ואומרת שרק אדם שהוא אזרח מדינה מסוימת, שהוא מפאת דתו או הגזע שלו או דעותיו הפוליטיות, לא יכול לקבל את ההגנה של אותה מדינה ממנה הוא קיבל את האזרחות, הוא למעשה הופך להיות פליט במדינה שהוא חי בה. והיהודים עברו ללא כל ספק את הגזרות ואת הפגיעה במעמדם, שהפכו למעשה אותם לפליטים אמיתיים. דבר כזה אפשר לומר בוודאות שהוא לא נמצא בהגדרה של הפליטים הפלסטינים. אף אחד לא מנע מהם את הזכויות שלהם בהתחלה, לא גירש אותם, הם התקבלו אפילו בהצהרת הקמתה של מדינת ישראל כאזרחים שווי זכויות, אבל הנסיבות הסביבתיות וגם נקיטת העמדה של המדינות הערביות שאמרה להם תצאו ותחזרו אחר כך שאנחנו נגרש את היהודים, גרמה לפליטות הפלסטינית, שהיא גם פליטות בפני עצמה, אבל דוקטור בקר דיבר על זה. אבל לא כל ספק, אנחנו נמצאים פה בסיטואציה שמשך שנים אנחנו לא, מדינת ישראל, כל השיח הציבורי סביב הנושא הזה היה שיח שהוא היה למעשה לא רק צנוע, אלא שתמיד חששו להעלות את הנושא הזה, ולדעתי זה, אנחנו, אני אסיים, לדעתי הוא שיח שהוא חשוב ביותר. אני חושב שכל מי שנמצא פה וכל מי שאתם מכירים, לא רק שהשאיר רכוש, ויש הרבה אנשים שלמעשה לא מעיזים כי אין להם מסמכים, אף אחד לא יכול לצאת ממדינה ערבית כלשהי עם מסמך כלשהו שמעיד על רכושו, אם הוא יהיה נתפס הוא יהיה פשוט מעמיד את עצמו בסכנה ממשית.
ולכן לאף אחד אין תיעוד, אבל זה לא מספיק. הטענה השנייה המשפטית לגבי הנושא הזה, אני רוצה להדגיש של התיישנות, היא לא עומדת, היא לא עומדת כי אדם שמונעים ממנו את הגישה לרכוש שלו ולזכות שלו לתבוע את, את, את מה שמגיע לו, קוטעת את תקופת ההתיישנות. ודבר שלישי הייתי אומר, שזה נורא חשוב, שהיום מדינת ישראל עושה עבודה, ואני אומר לכם, שאנחנו הצלחנו לשים יד על מסמכים, שלמשל אם אנחנו ניקח את עיראק, מסמכים בעלי חשיבות רבה מבחינה משפטית, שמראים כמה שבאופן שיטתי, ממשלת עיראק, בניגוד למה שנאמר, עשתה עבודה יקית, יקית, כדי למפות את כל הרכוש היהודי, כל הרכוש היהודי, רכוש דניידה, לא ניידה, ומנעה מכל האדמיניסטרציה העיראקית לתת לכל יהודי לממש ולו הזכות הקטנה ביותר מרכושו. ולא רק זה, זה מתועד עם, עם חילופי מכתבים, עם הנחיות, שכולן נבעו מאותם החוקים שדיברו עליהם לפני כן, אבל בצורה שזה מדהים וביעילות תוך מספר חודשים, לאף אחד לא הייתה יכולת לממש שום דבר מרכושו, והעובדה שרוב האנשים באו וויתרו על האזרחות העיראקית, זה לא היה דבר שהיה סתם, כי הם ראו שהסכנה מתחילה בזה וממשיכה בדברים אחרים. בתוך חודשים מספר, כשהחוק הזה ב-51 יצא, נרשמו 70 אלף יהודים כמוכנים לוותר על כל רכושם. זה פשוט מדהים שאדם משאיר את כל החיים שלו מאחוריו תוך שנייה. אתם תארים לעצמכם שזה דבר רצוני, כפי שהוסבר פה, דבר רצוני? ללא כל ספק הדבר הזה דורש באמת חקר אמיתי וחקר יותר מעמיק. תודה. סליחה? אותו דבר גם במצרים, בלוב, תדעו לכם שחוקי החרם, ההנחיות שניתנו, זה נעשה בצורה אחרת, אבל יש לנו המון הוכחות שבכל כלל מדינות ערביות, ברגע שיצאה הקריאה של הליגה הערבית, דיברנו על זה עם דוקטור אבי בקר, שלמעשה לא היהודים ולא הרכוש שלהם יהיו מוגנים אחרי שתקום מדינת ישראל, ברגע שזה הפך להיות רשמי, כלל המדינות הערביות נקטו בצעדים כאלה או אחרים כדי למעשה לפגוע גם בחירותם, גם בזכויותיהם הקנייניות וגם בזכויותיהם הפרטיות של היהודים. ואני אומר לך בפירוש, כל יהודי, אפילו אם אין לו מסמכים, אפילו אם אין לו את כל הפרטים ושמע חלק שיודע שהוריו, שהסבים והסבתות שלו היו במדינה ערבית, חייבים לרשום את זה ולרשום את הפרטים שהם ידועים להם, כי לרוב היהודים הייתה פגיעה ממשית גם ברכוש שלהם, גם בלימוד שלהם, גם בעבודה שלהם, בכל החיים שלהם למעשה השתנו כתוצאה מהצעדים שנקטו המדינות הערביות וגם האוכלוסייה בכלל כלפי הקהילות האלה. מה הייתה ההיסטוריה של המחלקה של משרד המשפטים? טוב, שאלה. משרד המשפטים למעשה ב-1999 החליט שר המשפטים דאז לסגור את המחלקה שעסקה בנושא זכויות יהודי ארצות ערב, וכתוצאה מתגובה של הארגונים היהודיים פשוט לקחו את הארגזים של התביעות. וכשאני אומר ארגזים של תביעות, אני רוצה לומר לכם שאני כשראיתי, ידעתי והכרתי את החומרים האלה, אבל כשראיתי את המצב של התביעות האלה, מדובר בכתב היד של אנשים שירדו בשנות ה-50, גם מעיראק, ויותר מאוחר גם ממצרים, גם מתימן וגם מסוריה, ושמילאו טפסים שבהם הם כתבו מה השאירו ומה קרה להם. והחומר הזה היה עומד להיעלם, כי זה מסמכים שבנייר שהוא בהליכות כלשהי אחרי 50 שנה מתקלה. אמרתי, זה קטסטרופה, כי זאת העדות היחידה, ואני רואה את זה היום שאני נותן לנכד
לקרוא את כתב היד של סבא שלו שלא הכיר לפעמים, ואני אומר לו, תשמע, זה סבא שלך, כשהוא ירד מהמטוס, הוא מילא, ושם היה לו זיכרון טוב, בדיוק מה שקרה לו, כולל מבחינה אישית וכולל את הרכוש שלו. אני אומר לכם, ורצו לסגור את זה, אמרתי, זה לא ייתכן. אז מיד באמת הייתה פעולה ענפה, דווקא כתוצאה מהקרטונים האלה, זה הפך להיות החלטת ממשלה, גם לתעד, גם לשמר את הדברים האלה, וגם לעשות מזה לדורי דורות, לדעתי, דבר שלהרבה שנים יוכלו ללמוד מה הייתה ההיסטוריה של ההגירה המסיבית הזו, שמדברים עליה היום, של יהודי ארצות ערב, ושלא מרצונם רק ולא מציונות, אלא מהנסיבות הקשות שהם חוו במדינות שהם היו חיים בהן. שחלתי שנים. רגע, שאלות אחר כך. המסמכים שהיו ושיש גורמים שרוצים גם להעלים אותם, אבל הרושם הוא שממשלות ישראל לדורותיהן אינן מעוניינות להיכנס לכל העניין הזה במסע ומתן כשעושים עם המדינות ערב למיניהן. אז בעצם ממשלת ישראל בעצם מתחמקת מכל זה. אז מה אנחנו באים בטענה למרצה כזאת או אחרת? היא תסכים איתך לגבי העובדות, אבל הממשלות שלנו אינן רוצות, כמו שהן אינן רוצות לטפל אפילו בשרידים של אנשי השואה, שקיבלו פיצויים חלקיים, והמדינה לא רוצה לתת את זה לשרידים, היא מחכה שהזקנים ימותו. וכן למשל לגבי העובדה של חטיפת ילדי תימן בראשית שנות ה-50, שלאורך כל הדורות המדינה מרחה את זה והתעלמה ולא רוצה לקבל את זה כדבר. אני חושב שאי אפשר לפתור את כל הבעיות, אבל זה נכון שיש ויכוח גדול בממשלת, היו לדורותיהם, זה התחיל מההחלטה הראשונה מ-99 ונצרק רבין לעוד גורמים אחרים, זכרונם לברכה, שלמעשה מה כדאי, לא כדאי, מתי. אתם צריכים לדעת שבדיונים של UNCCP ב-51 עלתה הסוגיה של הרכוש היהודי, כבר ב-51. אמרו, אם תתבעו את הרכוש הפלסטיני, וזה נשאר מין, כי אז לא ידעו להעריך, לא ידעו. ולמרות שהדוח הזה, הדוח הזה היה כבר מוכן, זה הדוח היחידי שהם עם מספרים אמיתיים, נכונים, הם עשו, זה היה ברונקאסל, היה שמיים, קוראים לזה דון ברונקאסל, היה שמי בריטי מאוד מאוד קפדן, קפדן שלמעשה עבר על כל הרכוש הפלסטיני. הם לא ידעו מה הרכוש במדינות ערביות. הרי לגבי מרוקו, כשאומר מרוקו, אומרים שבמרוקו, במרוקו, אתה יודע מה כתוב בספרי הסוכנות היהודית לגבי העלייה של יהודי מרוקו, יגאל? אמרו שהכדאי, אפשר, זו קהילה כל כך פרימיטיבית שאפשר לוותר עליה בנקל. אז אומרים לי שהלכו לחפש את היהודים ולהביא אותם, ככה היה כתוב בוויכוחים, אני אראה לך את זה אם תרצה, ביומנים של הסוכנות היהודית. זאת אומרת, זאת לא הייתה, אני חושב שאנחנו בחודש ניסן ועל זה אני אסיים, כי בטח אתם עייפים. אם אנחנו היינו מחכים לתושייה של מדינת ישראל אז בשביל להביא את היהודים ולא היה הסיוע אדיר של המדינות הערביות, אז אני לא יודע אם המדינה הזו הייתה קיימת, כי אתם צריכים לדעת שתוך 4 שנים מ-600,000 אנשים שהיו ממש קיומם היה מתערער, קיבלו פה עד 1,200,000-1,300,000 יהודים, ורק בשביל הכוח הזה, זה הנס הגדול שלה, זה אנחנו צריכים גם לראות את זה ככה של אקסודוס, כי באמת בזה, וצריך להודות למדינות ערביות, הם תרמו רבות לחזק את היישוב. אנחנו ניקח כמה שאלות לשני המרצים והם יענו, אבל בקצרה בבקשה, הגברת. באמנה הפלסטינית, שמי שצריך להיות בארץ מבחינת היהודים,
זה רק היהודים שהיו עד 48, ולהוציא אפילו את המתים היהודים שנולדו אחרי 48. אז אני שואלת, מי פליטים? אנחנו או הם לפי האמנה הפלסטינית שתרגם פרופסור אחרבי? כי רצו לעיין בה באמת, לראות באיזה דברים כתוב שם אחזרים. אוקיי, אנחנו ניקח כמה שאלות והגשה. אחרי ששמעתי את שני הדוברים האחרונים, אני חייב להודות שקשה לי לא להסכים איתם. אפילו אחד אופטימי כמוני שמאמין בהסדר עם הפלסטינים. עכשיו אני עובר לו, זאת אומרת, אני לא מדבר על הצד ההיסטורי, אלא על הצד הפוליטי. אתם עברתם לצד הפוליטי, גם אני עובר. אני שואל את עצמי את השאלה. אתם עושים תקבולת בין המצב של הפלסטינים, וכדי לענות לתביעה שלהם בנושא, תן לי לגמור את המשפט ונראה, אולי אני טועה, כדי לענות על התביעה שלהם של חזרה של הפליטים הפלסטינים לארץ, אנחנו עושים מקבילה, ואנחנו אומרים, הנה היו גם פליטים יהודים שנאלצו או שנזרקו מארצות ערב והגיעו לישראל. יכול להיות שהתקבולת הזאת היא בהחלט נכונה. אני שואל את עצמי עכשיו מבחינה פוליטית, טקטית, הסברתית. האם התביעה הזאת בצורה שזה נעשה, האם אנחנו לא יורים כדור לעצמנו בזה שאנחנו מלכתחילה הולכים להפסיד בהקבלה הזאת? כי תמיד הצד הפלסטיני הוא יותר אקוטי, הוא יותר בולט, הוא יותר סמלי, ובהשוואה הזאת ידנו תהיה על התחתונה. האם זה יהיה נכון לנקוט במדיניות הזאת שהיא גם מערערת את יסודות האידיאולוגיה המדינית של מדינת ישראל והופכת בעצם לאנטי-ציונית? אוקיי, גלעד. אני רוצה לשאול לגבי הרכוש הערבי. אני שמעתי מעורך דין ז'אן קלוד ש... נידם, ז'אן קלוד נידם. בבוטובן הוא אמר שהרכוש הערבי היום מסתכם ב... בסכומים של היום בשני מיליארד שקל. אני שואלת האם במקביל לזה שישבו אנשים וספרו כמה הרכוש היה וכמה זה עולה וכמה זה שווה היום, לא משנה המספר, שזה נראה לי על פניו מאוד מאוד פשוט לעמוד בו, האם מישהו ניסה לאמוד כמה היה אצלנו גם בארצות ערב? עוד שאלה או שאלות? אוקיי, אז נראה בבקשה. כשהם היו בעיראק, יש קוטנים, ושום דבר
לא נעשה את זה. בשנות ה-20 וה-30, מדינת ישראל היום לא עושה את זה שום מאוד קשה לענות, מאוד קשה לענות בקיצור, כי השאלות היו די... אחד, שתיים, בסדר, עובד. אז אני ממש אענה גם טלגרפית. האמנה הפלסטינאית, תראי, ברגע שהתחילו השיחות בין ישראל והסכמי אוסלו ואחרים, זאת אומרת, היה לנו את הוויכוח הישראלי שלנו, האם הם ויתרו על האמנה הפלסטינאית, לא ויתרו על האמנה הפלסטינאית. אז ההגדרות שם עכשיו, מבחינה ציבורית הם ויתרו, אבל אנחנו יודעים ששוב, מי שקורא את דברי הרשות הפלסטינאית, בנושאים שאני מדבר עליהם, זכות השיבה, לדעתי לא חלה שום נסיגה. וראינו את התרגיל של אבו מאזן לפני חודשיים, החזרה והיציאה נגדו, והוא עצמו אמר שהוא התכוון באופן אישי ולא באופן כולל וכו' וכו'. אני לא חושב שהייתה חזרה. וזה מחזיר אותי גם לנושא שאת העלית, הקיזוז הפיצויים הוא שולי. אני חושב שהוא לגיטימי וחשוב מאוד שיעשו אותו מבחינת מדינת ישראל כרישום, כתהליך וגם כן כעדויות, כי זאת המורשת ההיסטורית שלנו בכל מקום. אבל הוויכוח הוא על זכות שיבה, ועם פיצויים, כמה שתתני, את לא תפתרי את הבעיה לפני שיהיה פה איזו התנצחות ברורה ועקבית, בלי כל מיני טענות שסותרות אחת את השנייה בתוכנו בכל הנושא הזה. וזאת הסיבה שממשלות ישראל לדורותיהם, שמאל וימין, ואני הסברתי את זה, לא רוצות לטפל בנושא הזה בצורה ברורה, עם כל אחד ברור וחד משמעי, והוויכוחים הפנימיים הללו הם בסופו של דבר מתישים לגמרי את העמדה האפשרית של הממשלה, ולכן בסופו של דבר, חוץ מאיזו יוזמה של דני איילון וכאלה דברים, אין לנו קול ברור בנושא הזה של הפליטים היהודים יוצאי ארצות ערב, כי זה, כמו שאתם רואים, זה עולה על כל מיני יבלות, על כל מיני משקעים שקשה להוציא מהם פרי מדיני שברור. הזכרת מדיניות אנטי-ציונית. אני לא חושב שזאת מדיניות הציונית. שוב פעם, אני חוזר, אני רוצה להעיד על עצמי. זאת אומרת, אני בן להורים, כמו שאמרתי, לא מיוצא ארצות ערב, מפולין. אבא שלי היה מאוד ציוני, אין לי ספק, למד עברית והכשיר את עצמו כל חייו. ואימא שלי לא בדיוק, אם היית נותן לה שוב אפשרות להגיע לפריז או להישאר בקרקוב, כמו שאמרתי, היא הייתה נשארת. אז המציאות הזאת לא צריכה להפחית כיהוא זה מעוצמת הטיעון שלנו של חזרה של העם היהודי למולדת שמוכרת בכל העולם, עוגנה במשפט הבינלאומי, והוכח בצורה כל כך ברורה שאין פתרון לקיום היהודי בלי ריבונות, בלי מדינה משלו. שוב, אתה מבין, יש פקפוקים בינינו בנושאים הללו ויש ויכוחים, אבל אני לא חושב שיש פה בעיה של פגיעה בערכים הציונים אם אתה טוען שאילולי החוקים הללו, אילולי ההצהרות שניתנו מעל במות בינלאומיות ועל ידי ראשי ממשלה, אילולי התקנות, החרם, הפרוד, מדיניות של אנטישמיות והיסטוריה של אנטישמיות, יהודים לא היו מגיעים לפה. אני לא חושב שאתה פוגם כי הוא זה בטיעון הציוני על הזכות שלנו כאן על מדינת ישראל, אם אתה מדבר על פליטות. אין שום בעיה עם זה, להפך, אני חושב שזה רק מחזק. אז לכן אני חושב שצריך לדעת לקשור את הטיעונים ביחד ולהתייחס לזה. מה שאני רוצה עכשיו, עוד משפט אחד, הערבים בסכסוך הישראלי ערבי, כולל הפלסטינאים, המנהיגות הפלסטינאית, שהתנגדה לכל הסדר, לכל חלוקה, לכל הדברים הללו, הם אחראים על יצירת שתי בעיות פליטים במזרח התיכון. זה מה שאנחנו צריכים לזכור. בעיית הפליטים הפלסטינאים ובעיית הפליטים היהודים. שתי הבעיות הללו נגרמו בגלל הסירוב הערבי, העיקש, אנטישמי לקיומה של מדינה יהודית כאן במזרח התיכון, ולא הייתה פה מדינה אחרת קודם. גם אם היית מסתובב פה בשנות ה-30, פלסטינאים, ערבים לא היו אומרים שפלסטינאים. לא הייתה את הזהות הזאת. אנחנו לא באנו והחלפנו פה מדינה ריבונית אחרת, אלא הייתה פה חלוקה. זה לא נוריד מהזכות שלהם. זה כן נוריד מהזכות שלהם. ברגע שהם התנגדו להסדר, ברגע שהתנגדו להסדר, והתנגדו להסדר של חלוקה, להכיר בזכויות היהודים וכו' וכו', כשיש לך אזור פה עם 22 מדינות ערביות שחולקו בהינף קולמוס, וגירוש של מאות אלפי יהודים במספר יותר גדול מהפלסטינאים, אפשר לדבר גם במונחים של צדק היסטורי. כל הפליטים פלסטינאים. סליחה,
אנחנו מדברים בין 500,000 ל-600,000 פליטים פלסטינאים, אנחנו מדברים על יציאת 900,000 יהודים, מתוכם 650,000 הגיעו לארץ ישראל, היתר התפזרו בעולם, אבל כל אלה ביחד הם פליטים יהודים. אני רוצה רק להשלים את התמונה, קודם כל ליגאל, ואני אומר שיגאל הוא חסיד, ובאמת אני גם חסיד של הידברות עם הערבים, דווקא נושאים שהם מסכימים. אתה יודע מה, אני גם חוקר את ספרי הלימוד הפלסטינים, אתה יודע את זה, במכון שקוראים לו Impact SE, אני יושב ראש המכון הזה, וצריך לראות את הממצאים שאנחנו מוצאים בספרי הלימוד. שם מלמדים דבר אחד, מלמדים שלמעשה מדינת ישראל קמה על חשבון הפלסטינים, כדי לנקות את מצפונם של האירופאים שעשו את השואה היהודית. זה הסיבה של מדינת ישראל. עכשיו הם מתעלמים לחלוטין שמחציתה של מדינת ישראל למעשה היא מיוצאי האוכלוסייה שלה, מיוצאי מדינות ערב, שהיו בתוכם עוד לפני שהיו מוסלמים, 2000 ולמעלה, בעיראק 2700 שנה. הם היו שם, ישבו, ועל זה הם לא יכולים לבוא ולהגיד, אנחנו לא מכירים את היהודים האלה, כי היהודים האלה יצאו מהם ובאו לפה. וחלק אתם שמעתם שאפילו מאורגן, רצה נוריסאי להעביר אותם במסעיות לפה. לא לאירופה, שמעתם גם מהמרצה. זאת אומרת שאתה צריך להבין פה דווקא שאי אפשר לפספס את הנרטיב הזה, כי הוא היחידי ששם אותנו על גל שאנחנו נפגשים על האחריות שלהם כלפינו, כלפינו כעם, אבל גם כלפי מדינת ישראל, כי הרי העם הזה שיושב פה, במחציתו, בא מתוכם. ואי אפשר לומר, גברתי, שזה לא עניינם של הפלסטינים. הפלסטינים לא היו קיימים שפה מבחינה מדינית. הם היו למעשה אוכלוסייה שהייתה פה, וזה נכון, ששאפה למשהו, ושהציעו לה, גם כן מבחינה מדינית פתרון, שלא רצתה אותו. וגם היו מהגרים, בואו נדבר על מאיפה באים. כל האזור הזה, לפני אנשים שוכחים שנושא הגבולות, זה הגיע בסוף המאה ה-19, התחילו לדבר על גבולות. כשהתחילו, מי עשה גבולות פה? את חושבת, בארץ צחה שאין בה מים, אנשים הסתובבו פה איפה שהיה אפשרות לחיות, איפה שהיה מים לחיות. לא הסתובבו פה על פי תוכנית מדינית ברורה. הם רובם היו שבטים שנדו ונעו על פי הצרכים הקיומיים שלהם. עכשיו, כשכל הסיפור הזה של גבולות ושל מדינאות, אני לא חושב שאנחנו בנו מאירופה. כשאנחנו מדברים על סוריה, שמעתם מהמרצה שסוריה, היהודים של סוריה יבואו לבקר פה. זה היה חלק מהשם, מסוריה הגדולה. פלסטין זה היה שם. שם זה סוריה הגדולה. כל האזור הזה הוא היה אזור אחד שבו היו יהודים וערבים. עכשיו, כשמחלקים ובונים ישויות מדיניות ובאים בטענה ממול ואומרים לך, אתה בא מלא יודע מאיפה לפה, אני חושב שמן החוכמה, מן הטעם, מן ה... לבוא ולומר, חבר'ה, אנחנו מאותו אזור, אנחנו חלקנו הגדול פה מאותו אזור, אתם לא יכולים לזרוק לנו את הטענות האלה בשום פנים ואופן, ואתם אחראים. כפי שאתם פה אחראים לאוכלוסייה שלהם, אתם אחראים לכל מה שקורה פה, ופליטים יש משני הצדדים, וחילופי אוכלוסין זה מילה אמיתית, זה מה שקרה פה. זה מה שקרה פה, שלא נשלה את עצמנו בפיקציות של, של, של גבולות ושל מדיניות קולוניאליסטית שהייתה אז וששמה אותנו בבור. וכולל תשובה לאדון הזה שאומר שהיה יישוב יהודי משך מאות ואלפי שנים באזור הזה ולא הפסיק יישוב יהודי בו. אז עכשיו לגבי הסכם ישראל עם מצרים, כי זו גם שאלה שלך, ואמרת שוויתרו. זה לא נכון שוויתרו. סליחה, כתוב, יש סעיף 8 של הסכם קמפ דיוויד, שמדבר על פתרון ששני הצדדים צריכים לעלות ב-Claims Commission את הטענות ההדדיות של כל צד. זה לא נכון. הם באמת העלו את הנושא של אבו רודייס וכו'. זה נכון שהעלו טענות ממשיות. קודם כל זה חל על מצרים ולא על כלל המדינות הערביות. מצרים זה 50,000 יהודים. ואנחנו מדברים על 900,000 יהודים שיצאו במעמד של פליטים, הם לא פליטים היום, אני אומר לכם,
אנחנו לא פליטים. מי שאומר לכם שאתם פליטים יהודים במדינת ישראל, זה לא נכון. יצאתם, ההורים שלכם, הסבים שלכם, יצאו כפליטים משם. ברגע שקיבלו את האזרחות הישראלית על פי המשפט הבינלאומי, הם לא פליטים. אנחנו, אז זה עונה גם לנרטיב, אנחנו לא פליטים. אבל אנחנו כן יצאנו ממדינות ערביות כפליטים, וזה נכון, וצריך לדבר על זה. הייתה, רק שנייה, רק עוד שאלה. לאמוד את הרכוש היהודי. היהודי, היא אמרה את היהודי. של יהודי של ארצות ערב. לא. אני גם את השאלה שלך, זאת השאלה. זה קצרה, הנה. קודם כל תדעי לך שיש עומדן מאוד יפה של הרכוש היהודי. יש כמה. והוא מדובר ב... אנחנו פשוט לא מדברים על מונחים של היום, אבל מדובר בפי 10 לפחות מהעומדן של הרכוש הפלסטיני שדיברו עליו. רק שנייה, לא מפחדים, זה עניין שמזה, אני לא קובע פה מדיניות, אני רק אומר לכם, אם היה עומדן, יש עומדן על פי בתים, על פי רכוש, כל מי שהציר, אבל זה לא מספיק, כי אז דיברו על 4 מדינות, 4 מדינות, זה עומדן נעשה לגבי 4 מדינות, ולא כלפי 10 המדינות הערביות, שמשם יצאו יהודים. להגיד לכם את הדוגמה הפשוטה, בלוב, בטריפולי, מרכז טריפולי זה היה פרדס, שהיה שייך ליהודים, מרכז טריפולי. יש לי את הקושנים שלו במשרד, מי שרוצה לראות אותם, אני בשמחה הרי לא. מרכז טריפולי. אז... רכישת אדמות של יהודי עיראק לפני קום המדינה, אני מסכים איתך שזה נושא כואב ביותר, ואני התקלתי בו הרבה פעמים, ואין לזה פתרון וזה לא בסדר, חבל שלא מתארגנים קצת יותר חזק. הבעיה, אני אגיד לך, חלק מהרכוש הזה לא נמצא בגבולות הקו הירוק, בוא נאמר, אלא חלק גדול נמצא דווקא ביהודה ושומרון, תדעי לך. אז למה לא לקחת? נכון, את צודקת, אבל מבחינת המיפוי שלו, הוא רכוש שאומר שאם אנחנו משחררים את זה, אז אנחנו אמורים לשחרר דברים אחרים לגבי נכסי נפקדים, שזה בעיה שהיא לא פשוטה. אבל, זה קיים. אני חושב שאני, תודה רבה. לא, לא, אני מצטער, אנחנו מאוד מאוחרים. באמת, לי אין שום בעיה, אני אישית, וזה לא עמדה הממשלתית, אני אומר וטוען שאנחנו, הערבים אף פעם לא ויתרו על הזכויות שלהם, והם צודקים, הם יודעים להילחם במשא ומתן על כל זכות שלהם. אני חושב שצריך לתת לפליטים הפלסטינים שאיבדו את הרכוש את הפיצוי האמיתי של הרכוש שלהם. אוקיי, סליחה, עכשיו אנחנו... עכשיו אנחנו...